בסרטון הזה אדבר איתך על 5 מזונות שאתה צריך להיזהר מהם. הם פשוט יהרסו לך את התהליך הקסום של ירידה במשקל. בואו נתחיל. כל הפחמימות, כשאנחנו אוכלים אותם, הם הופכים בגוף בצורת סוכר, לגלוקוז. בואו נקרא לזה סוכר בשביל ההבנה. יש לך סוכר במחזור הדם. ככל שהסוכר הזה נכנס מהפה שלך, דרך מערכת העיכול, לתאים שלך מהר יותר, ככה זה פחות טוב לנו. כי הקפיצות הגבוהות של הסוכר במחזור הדם והנפילות של הסוכר במחזור הדם בעצם גורם לנו לתחושת רעב. בעצם המאכלים האלה שתכף אציין אותם, הם מאכלים מגבירי רעב. הם יגרמו לנו לרצות מזה עוד ועוד ועוד. טוב, אז המדד הגליקמי נע בין 0 ל-100. בין 0 ל-100. זה אומר שאם דוגמה אכלתי ביצה, ניקח ביצה כדוגמה. ביצה אין בה סוכר, אז המדד הגליקמי שלה יהיה 0. אם אני לצורך העניין אוכל אוכל בריא, שזה נקרא ברוקולי לצורך העניין, ברוקולי יש בו הרבה סיבים, ויטמינים, מינרלים, האינדקס הגליקמי שלו יהיה בין 0 ל-100, 40. שזה יהיה לנו מצוין, כי כל המאכלים מ-50 ומטה הם מאכלים טובים לנו, וכל המאכלים מ-50 ומעלה הם פחות טובים לנו. אז אחרי שהבנת מה זה אינדקס גליקמי, בוא נדבר על 5 המזונות שחלק מהם יראו לך כטובים, אבל הם ממש לא טובים. המזון הראשון הוא סוכר לבן. סוכר לבן, מה שאנשים אוהבים לשים בדרך כלל בקפה, בתה. סוכר לבן, המדד הגליקמי שלו הוא, שימו לב, 63. זה אומר שזה כבר מעל 50 וזה פחות טוב לנו. שימו לב למאכל הבא שאולי יפתיע אתכם. אורז. אורז לבן, המדד הגליקמי שלו אפילו יותר מסוכר לבן, 69. המזון הבא, שאתה לא רוצה לאכול בתהליך של ירידה במשקל. אגב, המזון הזה, כשאני מדבר עליו עם מתאמנים שלי, הם מרימים גבה, הם לא מבינים. אבל כן, לחם מלא. לחם מלא, האינדקס הגליקמי שלו אפילו יותר מאורז, 70. אז בואו נרשום, לחם מלא. המזון הבא שכדאי לך להתרחק ממנו בתהליך של ירידה במשקל הוא פירה. חברים, פירה, המדד הגליקמי שלו 90. סוכרתיים זה מסוכן להם אפילו יותר משוקולד. אז בואו נרשום פירה 90. והדבר הגרוע ביותר הוא גלוקוז, סירופ גלוקוז. המדד הגליקמי שלו הוא 100. הדבר הכי גרוע שיש בתהליך של ירידה במשקל. ואת הדבר הזה מכניסים בגלידות, בעוגות, במאפים וכל הדברים המעובדים. אז בואו נרשום. אם אתה רוצה לרדת במשקל בבטחה, תימנע מהמוצרים האלה. ולא רק זה, תעשה לך כלל, כמו שאני אומר למתאמנים שלי, שאתם נכנסים לסופר וקונים מוצרים, תסתכלו מה הרכיבים על כל מוצר. אני תמיד אומר, אם יש יותר מ5 רכיבים במוצר, לא לקנות אותו. זה פשוט מאכלים מגבירי רעב, הם פשוט גורמים לך לכדור שלג שלא תוכל לצאת ממנו. אתה תרצה מזה עוד ועוד ועוד, וזה פשוט דופק לנו את הדיאטה. זה גורם לנו לצבור שומנים, וזה גורם לנו להתרחק מהחלום שלנו לרדת במשקל. כמו שאומר דוקטור מרק איימן, הוא אומר שהמאכלים האלה, מגבירי הרעב, הם יותר גרועים אפילו מסמים. אז חברים, מאמין בכם, סומך עליכם, ושיהיה לכם יום מלא בבריאות. בהצלחה.